התחלתי להקליט. יש נערים, לקחו תמונות של בחורות מהכיתה שהעלו לאינסטגרם, ודחקו את זה ל-AI, ואז פרסמו תמונות עירום שלהם. כן, אבל זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, אבל לפחות ככה זה נשמע בחדשות, לוקחים את זה כאילו זה אמיתי. אבל אתה מבין שהכל עכשיו יהיה ככה, וכל הנערות אוניפן האלה לא יהיו שוות כלום בפיתה. נכון, יהיה גם סרטונים, יהיה... תנדי. כן, אבל בגלל זה כל אחד אתה תוכל לעשות. ולמה תלך אליהם? מישהו ירצה איזה כוכבת הוליווד מפורסמת. זה משהו... זה לא דבר... אני אגיד ככה. אנשים שפרסמו את הפרצוף שלהם, אז סבבה, אין בעיה עם זה. כאילו מי שעושה על זה כסף על פרסום, למטה מה הולך שם? אני בא. תוריד אותו, תוריד אותו, תוריד אותו, תוריד אותו. שווה את ה-XP של אתה אומר. אם לא יודע. אין אף אחד בסוק למעלה, זה די בסה, יש לנו רגנרוס. אנחנו, בוא אנחנו נעלה, נעשה סוק. אנחנו 2-1. מי 4 אנחנו, נכון? אבל עדיף שמישהו יעשה את זה, זה הרבה. לגבי הזה שאמרת שמגיע למשהו זה, יש עכשיו טרנד שהוא מאוד מעצבן, שנגיד יש לך מישהו מעלה סרטון מצחיק, נעשה סרטון מצויר מצחיק, עכשיו אתה יכול להגיב על אותו סרטון וכאלה, שזה סבבה, אין לי בעיה שתגיב, אבל הרוב מה הם עושים? הם שמים את עצמם כאילו בתמונה למטה, כאילו הם מסתכלים על הסרטון ומגיבים, והם לא ישינו שום דבר בסרטון. אז בעצם מישהו גנב לך את הסרטון, וזה מעצבן, כי הם סתם מקבלים כסף על כלום, על זה שהם שמים את הזה שלהם בכל מיני חורים. חשבתי רגנרוס יבוא להישאר, אבל... זה טיקטוק צריכים לאכוף את זה. זה לא טיקטוק גם, זה יוטיוב גם, זה הכל, כל פעם אתה רואה את אותו סרטונים, עוד פעם ועוד פעם. זה טיקטוק, תקשיב. אבל זה קשה לבדוק דבר כזה. נכון, זה מאוד... חכה שהוא יתפוצל, אני זורק. הנה, על שניהם? נחכה לפיצול. רגע, אולי 3? אתה, אולי נשבור את זה? אי אפשר. הם מגזימים קצת. אנחנו שני אנשים, אבל ביחד, כאילו, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. כן, נו מה, אין סוק למטה, אין סוק פה, לא עושים קמפים, עושים קמפ מתי שכבר הליין דוחף. יש לי כאילו טופ אקספי, לי לא אמור להיות בחיים טופ אקספי, כי האקספי מתחלק איתך. עוד מעט הוא יתפצל ו... רגע, אי אפשר, אה? פיצול גרוע. טוב, אני אתהפך עליהם רגע, אולי נעשיג קיל. הקבוצה הלכה על מישהו אחד ואנחנו הלכנו לצד השני. לקחו את כל האותיות כמעט מהשם שלי. כאילו יש לי את כל האותיות. תסתכל מה קורה למעלה. רגנרוס צריך להיות סולו. יש
שהאלגוריתם אומר כך לפחות שלוש אותיות, לכל, או את השלוש אותיות הראשונות של השם. תואה, עכשיו אני רק טו, טו ג'ו ג'ו. קוראים לך צ'ו ולי גל, נכון? כן. לגל יש ארבע אותיות, ולצ'ו יש... נדחוף חזק? ולצ'ו יש שלוש אותיות. אתה עושה עליו סטאקים? אני אחכה עם זה. הבנתי, זה נשמע הגיוני. אז אם הייתי גל, אז היו לו שומרים את כל השם שלי? אם היית צ'ו, אז היו שומרים את כל השם. אני צ'ו, אתה גל. נכון. אם היו קוראים לך גל, אז היה לך G-A-L. G-A-L. אז היית אי אפשר. אני באמת לא מצליח להבין מה הקבוצה שלנו עושה. יש לנו רגנרוס, אין לנו טנק, יש לנו ספורט שלא מרפא אותנו, כאילו לא מתאים לגזרה שלנו. או שהיא תהיה לבד, לונארה, או שהוא יהיה לבד והיא תעשה קמפים נגיד. עכשיו הוא לבד סוף סוף. הבעיה שהם ישלמו פעמיים. מה, הם עושים בוס? תחזר את הדי הזה, בכל מקרה. זה נראה ככה. רק הייתי יודעים. אני שם רגע די חזרה. אני לא יודע אם יהיה לי זמן ללכת לשתות. זמן נורא. בסדר, למה? טוב לנו סטאקים קצת. תחזיר את הדי. מזל שרגנרוס בא בזמן. אני שאבתי. אני לא יודע אם זה יעזור נגדם, אבל... קמפ השני שלהם? אז בוא נוריד את זה. אני שואב. שמתי מגן. אפשר להוריד. היה פה שני עיגולים, אחד היה אדום טוב, אחד אדום רע. אז לא הייתי בטוח איפה אני עומד. עדיין על הבניין, לא? פה מישהו שילם אז. ישר אני שם מגן שעושים את זה. טוב, אתה יכול להחזיר. כאילו, אם הוא בא לתת לי טונט, אני לא יודע כמה נזק אני אקבל באותו רגע. לבניין? לא נצליח? וואי, יש לי פה איתוש, פרפר, לא יודע מה זה, זבוב. אני שם מגן. עשיתי את זה רק להעיף אותם. אני לא יכול לזוז. די? אצלי? הצליח?
שמתי מגן. מי את זה? הבניין הזה לא רוצה לרדת, אפשר די. אני אשים את הדי כל פעם מתי שמישהו קופץ עליי. אותו אם הוא בא לשתות אותי, אני מושך אותו ישר. בסדר, לאט לאט תסתדר. תן. אפשר להחזיר. מיקרופון יעשה כך קצר. איזה בזבוז. הם שילמו? חשבתי אנחנו שילמנו. אני אלך למעלה. הם מתים שם? אפשר לשלם למעלה, אבל אני ארוץ למטה, כי אנחנו שניים. כאילו הספורט שלנו מהצד השני הוא לא יכול להגיע אלינו, היה עדיף אפילו, לא יודע, אנדווין או משהו, ברייטווין, לא יודע מה. אנא די? הם בבוס, הם בבוס! עשיתי אייסבלוק, לא אכלתי לזוז. אין לנו איל. פרצוף. רגנרוס היה אמור לעלות על הבניין, היא הייתה אמורה לרפות אותנו, לונרה הייתה אמורה ללכת לאיפשהו לדחוף, בעצם היא הייתה גמורה מהקמפ, אבל עדיין כאילו היה לי משיכה, היה לי הכל, לא יכולתי לעשות שום דבר. לא, אבל הלך הכל, אתה לא מבין מה המשמעות של זה. כאילו אנחנו שילמנו, לקח לנו כל כך הרבה זמן להשיג את הפוש, וששילמנו על זה, הלך לנו כל הפוש לפח, והם גם חזרו לרמה. אנחנו והם צריכים, נכון, נכון, והם יכולים לשלם עוד רגע. בדיוק, אז זה הפך את הכל. צריך די. צריך די. אני הורג את זה פה. מישהו יעזור לנו? לא? לא משנה.
אנחנו 16, אנחנו אמורים לטחון אותם. מה זה הרעש הזה של קליק? רוג'ו! הוא כמעט שילם. אני מושך. לא פגעתי בכלום. פעם התפצל פה סמור הזה מחרפן אותי. אוף, סלו כואב. אתה רוצה נדחוף פשוט? זהו, אני אמשוך עוד מעט. עכשיו היה לנו איל סביר. נוריד את זה? מתעלם. עכשיו, איי, אני לא מצליח לתפוס כל הזמן. אני לא מעריך טוב את הריינג' של זה. אני לא יכול לזוז משום מה. אני עשיתי את הזה שהם מתים. לא פגעת בהם? פגעתי באחד. אה, באחד? תחזיר את הדי. טו ג'ו ג'ו. דמות מטומטמת כזאת. או שישנו פשוט אותה. לא כיף לשחק איתה, לא כיף לשחק כאילו נגדה. אני שואב. אני אלך לאמצע לסיים. שאלה אם הקבוצה פה תבוא. קבוצה הבאה? אבל זה... תהרוג, תהרוג את זה. בואנה, הוא הרחיב ממש. לא הייתי צריך את התת מקלע. תראה מה הם עושים. אנחנו מתים בינתיים לקור. רגנרוס למטה. הם מחפשים לתקוף מישהו שלא מת. מצפנים. אני אמות בקצב הזה. הוא יבוא אלינו, אל תדאג. הקור, הקור, הקור. תראה מה הם עושים, באמת. זה לא ג'י ג'י, זה בי ג'י, אבל בסדר.
לא, נעשה עוד אחד ואז... לא, לא נפרקתי.